ואז אחרי זה אותך, ואז אחרי זה את המסך. אז מה קורה חברים? היום זה ערוץ שלי, של אבי, ערוץ חדש דווקא. אנחנו פותחים חבילות במקפוץ 24. כפי שאתם רואים זה לא צ'יטים. פשוט יש לי 100 מיליון כסף, תסתכלו שאני קונה את זה, אז תסתכלו שבזבז לי כסף. אז חבר'ה תסתכלו, אני מרצה לי. מי זה? אחי זה הביקי הזה, תסתכל. תחת לגיל 20. איכס, אחי למחור. מישהו אומר שהוא קושי, שיגיד לי שכן. בתגובות. יאללה. יאללה. בוא נראה. עוד אותי. עוד תוץ. סקוטלני. אסטרון וילה. CASM 90. תסתכלו שזה לא צ'יטים, ירד לי כסף. בוא אני אעשה, הנה פוט, יופי, זה טוב, איטלקי. איזה מאפן, הוא לא טוב. יודע, אחלה של חרא. יאללה חבר'ה, בוא הנה תסתכלו, ירד. תסתכלו שירד לי. בוא נכין רק את הקבוצה שלי. תסתכלו, יש לי קבוצה מטורפת. יש לי כאן שחקנים מטורפים. אני אישית אוהבת מסי כאן. ואז אחרי זה את ניימר. ואז אחרי זה את מוחמד סלאח. אוהב ערבים, המגיל. לא אחי, כי זה השחקן הכי טוב שיש לי.